קהל קדוש ונכבד, אנחנו נדבר היום בעזרת השם כרגלנו דברים הקשורים לכשרות. היום אנחנו נדבר האם כשאני קונה לחם, לחמניה, פיתה, לא משנה, כל המוצרי מאפה, האם אנחנו צריכים כשרות לדבר הזה? אם אנחנו נמצאים כאן בארץ ישראל, האם צריך כשרות מהדרין, או אני יכול להסתפק בכשרות רבנות רגילה? מה קורה אדם שטס לחול, האם יכול לקנות לחם ממאפיות של גויים ללא שום כשרות? במוצרי מאפה נקדים מה הבעיות שיכולות להיות בראש ובראשונה פה בארץ ישראל בבעלות יהודית, זה בעיה של הפרשת חלה, ועוד מעט נפרט לגבי מהדרין ורבנות רגילה. יש לנו את הבעיה של ניפוי קמח, וזה בין בארץ ישראל בין בחוץ לארץ, ויש זה הנושא של הפרודוקטים, שאנחנו מדברים על החומרי גלם, על השמן, חומרי התפחה, שמרים, מריחת התבניות, הרבה פעמים בשומן מן החי, וכי אנשים לומדים את השולחן ערוך, קוף י' ב' ויורה דעה, כן, פת של גויים, בעשרת ימי תשובה, לא עשרת ימי תשובה, מורה ורבותיי, הדברים הללו לא קשורים לימינו אנו בכלל. ויש לנו את הנושא כמובן של הדלקת התנורים, של פת עקום, של אפייה של יהודי או לא. אנחנו נתחיל כאן בארץ ישראל בכשרות רבנות, לא מהדרין. מה עליי לבדוק והאם אני יכול לרכוש שם את המוצרי מאפה שדיברנו? כשרות רבנות, מטעם הרבנות הראשית לישראל, המשגיח לא חייב להיות מבוקר עד ערב. כשרות רבנות, ודיברנו על זה פעם, מאוד תלוי באותה רבנות מקומית, כמה היא חזקה, באותו רב מקומי, כמה הוא חזק, כדי לאכוף את הנושא של הפרשות חלה. ומה אני מתכוון? במאפיות הגדולות בדרך כלל הפרשת חלה מתבצעת לפנות בוקר, כדי שיהיה לקונים, לקליינטים תכף ומיד בשעה 6-7 בבוקר כבר את כל הלחמניות ובגטים שהם צריכים. האם באמת היינו אותו מקום, אותה רבנות ערנית לכך שבשעה לפנות בוקר, 5 לפנות בוקר, במקרה הטוב, כבר צריך לעשות הפרשת חלה? לא מועיל לכתחילה שהגוי ישים בצד ואחר כך יבוא יהודי, דיברנו על זה, זה לא לכתחילה הדבר הזה בכלל. מה מפרשים? לחם? לחם, בצק, מהבצק, לוקחים... הלחם מוכן ב-5 בבוקר. הלחם מוכן, לא, אז זה לא בסדר, אז ב-4. בדרך כלל לא. בדרך כלל זה לא מוכן ב-5. המאפיות פותחות ב-6:30 בבוקר. כבודו מדבר על המאפיות של ברמן ואנג'ל, שהם פתוחים כל הלילה, הם עובדים, ברור ופשוט. אני אדבר עכשיו על המאפיות השכונתיות, לא הגדולות גדולות. שם הם כבר צריכים לספק את זה מחוץ לעיר, וששם יגיע ב-6 לפנות בוקר, אז בשעה 2 כבר הלחם מוכן, זה ברור. או רגע, נגיע לזה, ברשותכם, דבר. לגבי המוצרי מאפה, אמרנו שצריך להקפיד על הפרשת חלה, טבל, האוכל, זה חייב מיטה בר מינן בידי שמיים, נכון שבזמן הזה זה דרבנן, אבל חייבים את הנושא של הפרשת חלה. את זה אני יכול לפתור. במה אני יכול לפתור? שאני לוקח חתיכה מקניתי לחמנייה, הרבנות רגילה, אני לא יודע אם המשגיח הגיע או לא הגיע, הרבנות נראית לי חלילה בלי להוציא לה, אז מפוקפקת, אני לוקח חתיכה מהלחמנייה ואומר, הרי זו חלה, בזה אני פותר את זה, מרן השולחן ערוך פוסק, שאפשר להפריש חלה גם לאחר האפייה. ובמאמר המוסגר למי שרואה אותנו, אדם שאוכל, מתארח, והוא לא יודע, הפרישו, לא הפרישו, הוא קיבל, יכול לקחת חתיכה ולומר הרי זו חלה. את הנושא של הפרשת חלה פתרנו, ודרך אגב הבעיה היא רק פה בישראל, בבעלות יהודית, בחוץ לארץ אין לנו את הבעיה הזאת בכלל, גם בבעלות יהודית, היות ובחוץ לארץ, מעיקר הדין, פטורים מהפרשת חלה, ומפרישים חלה לחומרה, כדי שלא תשתכח תורת הפרשת חלה מישראל. מפרישים חלה, אבל זה הרבה יותר קל, אתה יכול לקחת גם כן, כמו שאמרנו, חתיכה ולפתור את זה. בבעלות גוי בכלל אין שאלה שפטורים. בגלל שהיבול הוא
לא, הגמרא דורשת, באכולכם מלחם הארץ, דווקא בארץ ישראל, אבל בחוץ לארץ בכל זאת נהגו כן להפריש חלה, שלא תשתכח. נפקם... ודאי, 70%. 70% הוא מחול, כי זה נקרא משק לשעת חירום, אז תמיד משאירים פה. אבל זה לא קשור, זה לא קשור מאיפה הקמח, זה קשור איפה היה הלישה. את לחם, ברמכם מלחם הארץ בהיותו בצק, זה מה שחשוב לנו לדעת. עכשיו, את זה אוקיי, פתרנו. דבר שני, מה קורה עם אפיית ישראל? מי הדליק את התנורים? פה בישראל, ברוב המאפיות, מי שקם, מי שנמצא במקום הוא גוי. שלא יספרו איזה כוח עבודה זול, הערבים, נקרא לילד בשמו, מביאים אותם וזול, והם לא עצלנים, אם אפשר לומר, אני לא יודע אם זה זכות, אבל כן, הם לא עצלנים, והם באים, והם קמים, ובחמש בבוקר כולם נמצאים בארבע. מה אנחנו עושים? הם ישנים כבר, אתה יודע, אצלהם עכשיו זה אמצע לילה. הם ישנים עם צאת הכוכבים. רגע, זה לא בכל המקומות, מה פתאום? צריך לברר עם המשגיח המקומי. אוקיי, אתה לא היית, מי הדליק את התנורים? באופן שיש, מה שכבודו אומר, יש, זה נקרא נר תמיד, יש פיילה שכל הזמן התנור חם, או אצלנו במבשר ציון יש את זה, על ידי שעון שבת. יש שעון שבת, מדליק את התנורים באיזה שעת הרוצה, בארבע לפנות בוקר, דעת הרב אלישיב ועוד פוסקים, זה נקרא דלקה על ידי ישראל, זה בסדר. אוקיי, עשינו את השעון שבת, בצירוף בכלל דעת חכם בן ציון אבא שאול, שבחשמל אין בכלל בעיה של אפייה של גויים, אבל נעזוב את הדעה הזאת, כי זה, אם אנחנו הולכים ככה, אז פתרנו המון בעיות. אבל לא, זה לא התקבל הפסק הזה. אז אם אני רוצה עכשיו לקנות ברבנות רגילה, אני חוזר, הפרשת חלה אני עושה אישית, את הנושא של הדלקת התנור, אני שואל מי הדליק את התנורים, לשאול את הגוי, הוא לא נאמן, אני צריך לשאול את המשגיח, תתקשר, כל משגיח, כל תעודה היום מטעם הרבנות, חייב להופיע טלפון של המשגיח, ואם לא של המפקח, תרים ותשאל, ואם לא, אז תאיר את הרב של העיר, לא יקרה כלום, ותתקשר ותשאל מי מדליק את התנורים. יש מקומות במאפיות היותר בוטיק, היותר קטנות, הרבה פעמים, הרי התנורים של ימינו, אתה פותח את הדלת של התנור, הוא מפסיק לעבוד, אתה סוגר, הוא חוזר לעבוד. ברגע שהסגירה נעשתה על ידי גוי, על ידי ישמעאלי, תודה רבה, מכילה. אז ממילא זה נקרא אפיית גוי. נו, אז מה הבעיה באפיית גוי? א', נכון שיש מחלוקת בין מרן לרמה, ודעת מרן, השולחן ערוך להחמיר לכתחילה, לא לאכול פת גויים. הרמה הקל בזה, אלא אם כן בעשרת ימי תשובה. זה לא נוגע לנו. למה לא? כי מרן השולחן ערוך בקוף י' ב' סעיף י' כותב, שאם הבעלים יהודי כנסו אותו חכמים ואין את היתר הזה, היום המאפיות השכונתיות הבעלים יהודיים, אני מדבר בשכונות הדתי היהודיים, כן? וממילא יש לי בעיה של פת גויים, אבל לא פת גויים, פת שהבעלים הוא ישראל ואין היתר לפת, גם לדעת הרמה, אין היתר לפת. ולכן אנחנו, אוקיי, זה בעיה. עוד בעיה, מי ניפה את הקמח? נכון, קמח היום בימינו, בפרט במאפיות שזה רץ, אז כמעט ואין את החרקים בקמח, אין תולעים. שאלתי את המשגיח אצלנו באיזה מקום שיש לפחות 5 שקים, שכל שק הוא 50 קילו, כמה ראית? אומר, אני לא ראיתי. נפת משי, אומר, אני לא ראיתי חרקים. מה כן? פרפרים מבחוץ, זבובונים מבחוץ, זה כן, מגיעים ונתקלים ברשת. אבל בנפה כמעט ואין. אבל לא משנה, אנחנו נוהגים לנפות קמח. זה המנהג, אנחנו מנפים קמח. בדיעבד, אם לא ניפנו, אומר הרב חידה, זה מותר. חברים, עד כאן אין לי בעיה. אז אוקיי, גם אם אני קונה ברבנות רגילה, קשרות רבנות רגילה, לחמניה, פיטה, לחם, זה בסדר, עד כאן הכל בסדר. רגע, שהיה אתם, שאם הוא פותח וסוגר, בדלק הנכבד והנדלק... ודאי. מה זה גרם, אם היהודי זרק כיסה? אבל, רגע, הוא הדליק את התנור היהודי ב-5 בבוקר, בסדר? בשעה 8 עכשיו צריך להכניס מוצרי מאפה כאלה ואחרים. התנור הספיק להתקרר. עכשיו מי שסוגר את הדלת הוא גוי, אז מי עשה את האפייה? זה חם. אם זה חם,
תבוא ותגיד לי, זה לא גרה מקיסם, וככה גם אני חשבתי. כבודו יעיין בבית יוסף, אם אתה נור חם בלבד, ללא מקור של חום, זה מועיל לדעת הרמה, לא מועיל לדעת מרן הבית יוסף. מרן כותב צריך שיהיה גחלת, שיהיה משהו שבגללו הוא חם, אחרת לא. ולכן לא מועיל הספרדים, שהתנור חם, חזק וברוך, ואז מה? לפי מרן צריך גחלת, לא רק חום מסביב. הדרכי משה מקל, כבודו יעיין בקופיות ב', אבל מרן הבית יוסף החמיר בזה, ולכן לכתחילה כמובן להחמיר. אז אני חוזר, רבנות רגילה, יש לי את הבעיה מי הדליק את התנורים, לשאול שאלה יותר מקצועית, האם יש נר תמיד, פיילה בתנור, במידה ויש אז כל הזמן התנור חם, עם גוף מתחתי שזה גחלת וזה בסדר, לשאול מי מנפה את הקמח, מן הסתם, אם יש תעודת רבנות מנפים קמח, אין לי בעיה, הפרשת חלה אנחנו עושים, בסדר? את זה פתרנו. מה אנחנו עושים עם השמן, עם השמרים, חומרי התפחה, מריחת התבניות, מה עוד יש שם? בגדול אלו המוצרים. פה בארץ ישראל לא צריך לחשוש. ראיתם שמן בסופר אם לא כשר? פה בארץ? לא. אם אתה קונה לחם בחברון, אם אתה קונה לחם בכפר ערבי, יש לך בהחלט מה לחשוש. מה הקשרות של החומרי התפחה, ממה מורחים על התבניות, זה בהחלט. אבל ברגע שאתה קונה בקשרות רבנות, אין לך מה לחשוש לפרודוקטים, זה בסדר גמור. אז אם אנחנו מסכמים, לכתחילה אנחנו קונים לחמים, מוצרי מאפה, מחנות שהיא מהדרין. למה? כדי להיות בראש שקט. והיה וקנינו מרבנות רגילה, קיבלנו וכל כיוצא בזה, אין בעיה, אבל להפריש חלה לחומרה. אם זה פה בארץ ישראל, בעלות יהודית, להפריש חלה לחומרה. אבל אם הבעלים הוא גוי, מאפיית אבולעפיה ביפו, האם אני אליה תל אביב, האם אני יכול לקנות שם הבעלים גוי? סליחה, אין שם תעודת קשרות, הוא עובד בשבת, זה בסדר, עד כאן אין לי בעיה עם זה שהוא עובד בשבת. אבל יש לי, אני לא קונה ממה שהוא עפה בשבת, אבל יש לי בעיה אחרת. מה הפרודוקטים? מה המוצרי גלם? מה החומרי? אם באמת הכל בסדר, מעיקר הדין, מותר, אין בעיה. אמרתי, המוצרי גלם, השמן, החומרי התפחה, התמציות ששמים, זה הכל. וברגע שזה, זה בסדר גמור. אבל בחוץ לארץ, בכל מיני בתי מלונות ששם יש ארוחות בוקר, ואנשים רוצים לאכול רק את הלחם, לא יותר מזה, או אתה נמצא באיזה מקום, באיזה שליחות, ואתה רוצה לאכול את הלחם שם, בעייתי מאוד. אני תמיד ממליץ להתייעץ עם היהודים האורתודוקסים שנמצאים שם במקום, עם היהודים החרדים לדבר השם, שגרים שם. הם מן הסתם יודעים, אתה אורח זר, אתה לא אמור לדעת מה ומי. ולכן, לשאול אותם איפה אפשר. והיה ואין לי את מי לשאול. אתה צריך להיכנס למאפייה, לתוכו, ולראות, מנפים את הקמח, לא מנפים. יש שם עוד בעיה של איסור חדש בקמח. זה בעיה, למשל האדם שמגיע בתקופה הזאת, זה חדש. זה מהתבואה החדשה של אחר ט"ז בניסן. לדעת מרן השולחן ערוך זה ספק דאורייתא. ספק דאורייתא. ומה תגיד? ספק ספקה? נו, אבל בקיצור, איפה דייקה לבירור? ישר המלך כותב חייבים לברר, ולכן אם אדם נמצא בחוץ לארץ, יקפיד. לא יאכלת לחמים הללו. מתי כן תאכל? אם אתה רואה את הגוי מכין, קמח ומים בלבד, יש לו אח, תנור, קמח ומים, אין בעיה. אבל אתה רק תדליק את התנור. יותר מזה, במאפיות היותר מפותחות, יותר מתפתחות, שמה יש מוצר. אני, סיפרו לי יהודים שבאירופה מורחים את השמן שומן מן החי. ההברקה שלו מן החי, איך אתה יכול לאכול את הלחמים הללו. סיפר לי יהודי מדרום אמריקה בברזיל, הוא אומר ששם באחת המאפיות הוא היה שם שומן מן החי בתוך הקמח כדי שייתן טעם טוב. זה לא סיפורים, זה אמיתי. לכן אני אומר, בואו, כדאי, בחוץ לארץ בהחלט זה בעייתי. שוב, אלא אם כן במקום שם ביררת, אתה יודע, זה בסדר גמור.
בשכונות של היהודים, בפרט החרדים, אין לנו בעיה. כל הבעיה, אדם מגיע עכשיו לאיזה חור. כולם מדברים על דובאי, חושבים שגילו את אמריקה, ורוצים לנסוע וכו' וכו'. סתם למי ששומע אותנו, בדובאי, החלב שם המון, יש בו תערובת של חלב גמלים. יש שם המון גמלים, אין הרבה פרות. איפה זה דובר? באמירויות, איפה, מה שעכשיו עשו שלום איתם. צריך לדעת שיש שם חלב גמלים, כל היתר של הרב פיינשטיין, איפה יש גמלים? למי יש גמלים? חברים, במקומות הללו יש גמלים. אתה אדם הולך שותה קפה עם חלב, מאיפה החלב? מה הכשרות של החלב? ולכן, פה בארץ הרבה יותר קל. איך? איפה? עזוב, תשאר בצופיוף. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בואו נתקדם. אז דיברנו על כשרות מאפים פה בארץ, רבנות, שאפשר לאכול, בתנאי שאתה עושה הפרשת חלה. דיברנו על מאפים ללא כשרות בחוץ לארץ, שזה בעייתי ממש לגמרי. כל הטעם שאנחנו עושים, למה בכלל לא פתחנו בזה? אסור לאכול פת של גויים, מובא בראשונים שני טעמים, טעם הראשון משום חתנות וכך פוסק הרמב״ם, מרן השולחן ערוך בקופיות ב', ועוד טעם הובא בבית יוסף בשם מרן ועוד, שמא יאכילנו דבר טמא נפקא מינה, דיברנו על זה פעם לגבי מומר, היום מי שעובד במאפיות לא נראה לי שזה כל כך בני תורה, ובמשך היום הבעיה שלי במאפיות הלא מהדרין, המהדרין אני מקווה שיש להם פיקוח, ואמרתי שזה תלוי ברבנות המקומית אם היא חזקה או לא, אבל היום הרבה פעמים פתאום יש לו נגלה, יש לו הזמנה של פיצות, כל לא יודע מה, אחר הצהריים. הזמינו טק אווי, הזמינו הביתה, רוצים לקחת. האם אנחנו יכולים? מי יפריש חלה? נכון בבוקר היה משגיח ויפריש, אבל מה הוא יפריש? לנגלה ראשונה, שנייה, עד הצהריים, אבל פה פתאום מזמינים לו איזה ארגון, מזמינים 10 מגשים. מי יפריש חלה שם? אנחנו אומרים למשגיח אצלנו במבשרת, וזה מה שהאמת מובא במרן השולחן האור. בבוקר תיקח את העיסה, תחתוך חתיכה ותאמר הרי זו חלה ותברך עבור ההפרשה הראשונה. לאחר מכן תחתוך עוד חתיכה, כמה זה חתיכה? כזית, הרמה אומר שנהגו בכזית בהלכות חלה, תיקח ותאמר, זה עבור הנגלה השנייה, עוד חתיכה עבור הנגלה השלישית, עוד חתיכה עבור עוד נגלה, אם יהיה לך שיהיה, יש ברירה, אומרים, ולכן אפשר לעשות את התנאי הזה, בדיעבד, המשגח לא נמצא קבוע, המשגח לא נמצא כל הזמן. בקשרויות בדץ, אני לא מדבר על הבדץ עם הקיקיונים, אני מדבר על בדץ חזק, איזה בדיחה, אני רציתי להוציא את ה... עשו מפגש, עם אחד מראשי בדץ חתם סופר פתח תקווה, והרב אצלנו הלך לשם, הרב שלמה בן עזרא, והוא הלך. אז הוא מרים לי טלפון, כן, הוא אומר שיש משגיח. והוא אמר איזה שם של משגיח שעבד אצלנו. אמרתי לו, תגיד לו אם הוא יודע שמתחילת הקורונה באדר, המשגיח הזה כבר הוצאנו אותו לחלט, ועד היום הוא עוד לא חזר. הוא יודע או לא יודע? הוא לא, הוא לא היה מותקן, לא התקנו אותו. אז על מי אתם סומכים? אתם שמים בדץ חתם סופר. אתם סומכים עלינו, על הרבנות המקומית. עכשיו, רבנות מקומית שהיא לא חזקה, אז כבודו מכילה, על מי אתה סומך? מה מצחיק אותי? מגיעים מטלסטון, כל מיני אמריקאים, יש פה חתם סופר, כן, עליהם אנחנו סומכים. זה לצערנו הרב, אנחנו חיים באלמה דשיקרה. אבל יהיה בסדר. בכל אופן, נחזור לענייננו. אם אתה... בבדצים חזקים, כמו עדה חרדית, ויש לך הרב רובין, גם הרב מחפוד, יש נאמני כשרות. נאמן כשרות זה אומר איש דתי, שומר תורה ומצוות, הוא לא המשגיח, אבל הוא כל הזמן נמצא בעסק. הוא נמצא את 8 שעות שלו, זה מכסה את רוב היום, המשגיח נמצא בו נאמר 4 שעות בבוקר, הוא הולך אחר כך שיהיה בריא, נכנס, יש את הנאמן כשרות שנמצא. אז זה בסדר גמור. אז במילים אחרות זה סוג של עוד משגיח, כי משגיח שיהיה צמוד כל הזמן, קשה מאוד. כי זה עלויות גבוהות לבעל הבית, והיום בפרט בקורונה, זה קשה. לכן אנחנו לא מקפידים עליהם.
אפשר לזרוק לפח, כך כתבו, כן? אבל שוב, שמעתי שוב את הרב עובדיה בהקלטה, וגם ראיתי, הוא כותב, אומר, למה לא לעשות עיקר הדין? מהו? שריפה! תיקח את הכזית הזה, תעטוף אותו בנייר כסף, שים אותו על החרצובה, תדליק את הגז, וזהו זה. במשך שתי דקות, שלוש דקות, הוא נכרח, ושים אותו בפח. בתנור אני מעדיף שלא, כי אם יהיה שם אחר כך, נכון הרב, יהיה שם עוד אוכלים, או לא, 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 בשביל מה? או ידבק, או בצורה, לא כדאי. זה, האוכל טבל חייב מיטה בידי שמיים. זה לא פשוט. ולכן צריך להחמיר. אז אני חוזר. אם אנחנו קונים, להתחילה לקנות מהדרין, אין הכי, הכי טוב, או אם יש בדץ מוסמך, לא קיקיוני, עוד יותר טוב, מצוין. אבל יש היום בדצים, אני חוזר על זה כמה פעמים, יש בדצים לקישוט, אתם לא, לא מאמינים, זה לא נעים לומר, ממש הם קישוט, הם לא נמצאים במקום, שום דבר. יש כאלה שישלחו מפקח, פעם בשבוע, שבועיים הוא דורך, עושה פיקוח, מסתכל, עושה, לא, את הצ'ק הוא לוקח בזה, אבל חברים, עזבו, בכל אופן, אם יש רבנות מקומית מהדרין, אתה יכול לסמוך, לקנות את המאפים. אתה חושש, אתה פוחד, זה רבנות, בלי חס ושלום לזלזל, באיזה חור בדרום, בצפון, אתה לא מכיר, תיקח חתיכה, תגיד הרי זו חלה, תעטוף, שים בפח ושבת שלום. ואתה איך אוכל ללא שום חשש, כי אמרנו, כל הנושא של השמן והפרודוקטים במילים אחרות, אין בעיה פה בישראל. כל הבעיה של ניפוי קמח, גם רבנות רגילה מנפה קמח. כל הבעיה של פת הקום, פת הקום יש לי בעיה, אתה צריך להרים טלפון למשגיח, לשאול אותו, האם התנור יש נר תמיד, האם כל הזמן התנור חם מכוח הפיילה שאמרנו, או זה שעון שבת, מי הדליק את התנור? יגיד לך יהודי, אבל זה לא יעזור לי שיהודי הדליק, במשך היום הגוי פותח וסוגר את התנור, הוא נדלק ונחבא כל הזמן, לכן צריך לבדוק שיש נר תמיד באותם תנורים. היום כל רבנות מכילה, רבנות מתוקנת, מתקינה את זה, וזה בסדר גמור. היום יותר מזה, רמי לוי פתח אצלנו סניף, יש לו במבשרת, באחד הקניונים אצלנו, התנורים החדשים הגיעו יחד כבר מובנה נר תמיד. ממש מצוין. לנו, אנחנו נותנים קשרויות באבו גוש. ויש ערבים, ערבים, הבשר שלהם, אני מושך אותם, מותח אותם מה, איך אומרים? מושך אותם מהאוזן, משתדל לא לתת להם קשרות, כי מה הבשר? קודם כל אני חייב לתת להם קשרות, כי רבנות מקומית, והוא אזרח, אתה חייב, אם הוא ילך לבית משפט, הפסדנו, אבל בשר אני יכול לתת לו על קשרות של בשר, נכון, אני שם מצלמות, ונכון, והמשגיח יהיה לו את המפתחות של המקפיא, הפחד, יש פה פחד, אבל הוא מוכר חובז, חובז בערבית זה לחם, חובז, הם מוכרים את זה הרבה, הם רוצים קשרות, אין בעיה, תקבלו קשרות. קודם כל אני מתקין להם, יש להם כזה תנור גדול שמכינים עליו פיטה דרוזית, לפות וגם יש את הפיטות, נר תמיד, המשגיח מגיע כל יום, לוחץ על הכפתור, אפילו שכבר זה דלוק, אני רוצה כל יום שתהיה הדלקה מחדש. א', כל המוצרים מהדרין, הפרשת חלה גוי פטור, עדיף לי לקנות אצל הערבי את הלחם מאשר מאפייה רבנות או עם איזה בדץ קיקיוני שבכלל לא דורך שם. ולמה? כי פה אני לא אוכל ללא הפרשת חלה, אצל היהודי אני אוכל ללא הפרשת חלה. וגם אם ההדלקה אצל הגוי הייתה יותר קל לפי הרמה שאמרנו, הרמה אומר פת הקוב אם זה לא עשרת ימי תשובה, אבל אם הבעלים יהודי אין היתר לפת, מרן מפורש. אנשים לא יודעים את זה. נגיע לבורקסים שכבודו שאל, מי שאל פה. הבורקסים, קודם כל הבצקים מגיעים מוכנים. הבצקים מגיעים מוכנים. בדרך כלל, או גדרון זה נקרא, או בונג'ור, חתם סופר פתח תקווה, זה בסדר. זה עם רבנות מקומית מהדרין, וזה בסדר. איפה הבעיה? הבעיה היא ההדלקות. מי מדליק את התנורים? לשאול, לפני שאתה קונה את הבורקסים האלה, אם המקום מהדרין, כמו רמי לוי מהדרין, יש בירושלים או באושר עד כאלה, אז בסדר. אבל בדרך כלל מי שנמצא שם אחראי על המאפים זה גויים. אתה צריך לבוא, עכשיו נתקעת בסופר ביוקנעם. אתה רוצה לקנות בורקס, כן? יש לך, מי הדליק את התנור? מה תגיד? הרי הבעלים יהודי ואין היתר לאותו בורקס. לכן לשאול את השאלות האלה. בגלל שזה בצק מוכן הרבה יותר קל לי מבחינת המוצרים.
הרבה יותר קל. היום יש פיצריות שכבר משתמשים בבצקים מוכנים בקשרות בית יוסף, וזה בסדר גמור. זה מצוין. אבל ברגע שאתה, הוא מכין את הבצק, כי זה יותר זול בשבילו, פה אנחנו בבעיה. אז רגע, אתה חושב בקדיק מה זה יוסף? תלוי במה. תלוי במה. אני אומר לכולם כך. אם הרבנות המקומית מהדרין, בסדר גמור, תסמוך עליהם, על העגול, על המרובה. אבל אם הרבנות המקומית לא נתנה מהדרין, והם באו ונתנו, אדוני, יש פה בעיה. למה הוא לא קיבל מהדרין מהרבנות המקומית? חשבת על זה? למה לא? אני יושב פותח תיקים לבעלי עסקים, אוקיי? אתה רוצה מה? אני רוצה מהדרין, מצוין. בוא נשמע, מה אתה הולך למכור? מה המוצרים שיש לך? צ'יק צ'ק, מי מבשל אצלך? אתה רואה שיש פה בעיה, או בישולי גויים, או מוצרים לא... אתה לא יכול לתת לו מהדרין. יש, אמרתי לכם אולי, לא יודע, זה נקרא טוסו. טוסו זה מגיע מרבנות אשקלון, בדץ חתם סופר עגול. הם נמצאים בכל חור. בדץ חתם סופר עגול, אני... שואל אותי, אברך עם כוילל, שם באזור הדרום, קיבלו טוסו, קיבלו אותם חטיף הזה. מה זה החטיף הזה? זה כל מיני דגנים עם ממרח של תמרים, לא יודע, משהו כאילו בריאותי. הרמתי טלפון לאחראי הכשרות באשקלון, אמרתי, תגיד לי, מה קורה? למה אתם לא נותנים מהדרין? אומר לי, למה לא מהדרין? כי הממרח תמרים מגיע ממדינה זרה, מחוץ לארץ, מי בדק את התמרים? מים חרקים, תמרים, כל המחית, כל הקונפיטורות, כל הריבות שהם תמרים או תותים, אל תיגע בזה. למה? כי יש להם את הבעיה של, אם רואים שם חלקים מהפרי, יש בו, מי בדק את זה? מה הקשרות? חתם סופר? אני לא סומך. אני לא סומך. מי שרוצה לסמוך, שיסמוך. אבל לא תראה על זה עדה חרדית. על המשמיש אתה תראה עדה חרדית, ועל... או אם זה לא מכיל פרי. מה זה מכיל? סוכר. זה בסדר. זה אין לי בעיה לסמוך. אבל ברגע שזה מכיל פרי, מי בדק את זה? מי... ולכן צריך זהירות בדבר הזה. אצל העדה החרדית, הם כן בודקים את התמרים? ודאי. אם הם נתנו, אתה יכול להיות רגוע. אם הם נתנו, אתה יכול להיות... כן, אבל אם אני רואה חתיכות של התמר בקונפיטורות, הרבה פעמים אתה רואה גושים, אז איך אתה יכול להקל? יש פרילי. קשרות של עדה חרדית של תנובה, עם תות, חלקים קטנים קטנים של תות, רכיבי תות. דיברתי עם הרב ויטמן מתנובה, זה עובר, זה נקרא ג'קוזי, שטיפות חזקות ביותר, וכל כמה זמן הם עושים מדגמית, וזה נקי. אז אין לי בעיה בכלל, זה אני סומך עליהם בהחלט. אני אמרתי גם שקונים את העלים, אם יש לך את האפשרות לקנות את העדה החרדית, תקנה. תקנה את העדה החרדית. אני יודע שזה יותר. את חרקים, אתה יכול להיות רגוע. אבל אם אתה קונה, יש היום קשויות פחות, יש לך רב אזורי בשקלון. הרב יעקב קטן. זה שר שלנו. אבל, חילה. בדירוג השלישי זה תעלים, דיברנו על זה פעם נושא שלנו במים לפני השימוש לשימוש מים דבר קטן שנגיד איזה משהו קסקת אתה בורא קסקת כוח אדמה וחסקת חלבי זה אומר עד עם חמין עם צ'ול כי זה בסך נעס לאחר שהכניסו בורקס, מגש בורקס, מבין הוציאו והכניסו את הכוח חמה את ברנת נתם את זה אבל פה עם סימן קריאה לא מדויק במפיות קונדיטוריות הרבה מגשים לא נקיים, לא מקפידים על סיבון של מגשים בין פר ולחי. הרבה פעמים המלקחיים, הם מבינה, אתה לוקח... אז זה לא בחזקת חלבי, זה חלבי. הבורקסים, התפוח, אדמה, אל תגיש את זה ברוך.
צריך. ולכן צריך מאוד זהירות בדבר הזה. בני אשכנז מקילים רק בתנאי שיהיה גם חוץ מהנותן טעם בר נותן טעם, שיהיה נותן טעם לפגם. מה זה אומר? שיהיה גם 24 שעות יעברו מאז שהשתמשו בחלבי, ורק אז יכניסו את הבשרים. רגע, אפשר לאכול אחרי בחזקת של החלבי? כן. אפשר לאכול את הבשר? כן, כן, לא ביחד. אתה יודע למה הוא אומר את זה? כי הוא הגיע גם מהשטח. הוא ראה את זה. הוא הרב של חולון, והוא ראה את הדברים. אני אומר לכם, אני כתבתי בספר, וכבודו יודע את זה, שברגע שתגנו שניצל בשמן, ואחר כך אני מתגן צ'יפס, פלאפל, הפלאפל לא בשרי. לא צריך 6 שעות, לא משנה, לא ניכנס לזה. אבל במקומות ציבור, כי אני מכיר ויודע שלא מחליפים שמן, והשמן שם נראה כמו הצרות שלנו, זה בשרי, הפלאפל בשרי, 6 שעות כן, כי יש בפנים חתיכות, ממש כך. אני דיברתי בבית שזה מסונן, נקי וכו', נדבר על זה בהזדמנות, לא כרגע. אוקיי, שמעתי, שעה כמו חמד ציון. אני שאמרתי את זה, היה ראש כולל שזרק את הספר על הרצפה, והתקשרו אליי אולי מעשרות, אם לא מאות כוללים. אתה לא מאמין. מה שכתבת וצעקו וזה, והרב יצחק יוסף כתב בילקוט יוסף, לא כמו שכתבתי. בסדר, כל טוב. אין בעיה. אין בעיה, ואני מוכן להתווכח עם כל אחד, אבל זה לא הנושא שלנו. חברים, יש איזה רעיון מוסרי שאני רוצה לומר ברשותכם, דבר עצום. יש, ידוע ש... דבר לא ברור, אנשים, כתוב, עצני הלכת עם אלוהיך, מה השם אלוהיך דורש ממך, כי עם אהבת חסד וכולי, ועצני הלכת עם אלוהיך. מה הקשר בין אהבת חסד לעצני הלכת? קראנו בשבת, איך התורה מפרגנת, משבחת את אברהם אבינו, על הגמילות הכנסת אורחים. לפוטרות, מה הוא הגיש להם, מה היה התפריט, הכל. לא מה הקשרות, מה התפריט, אני צוחק. אבל שאברהם אבינו במשך 70-80 שנה והייתה אשל בבאר שבע, הוא נותן לאוכל, והמדרש מתאר מה אתה רוצה, איזה לחם, איזה קשרות, היה נותן להם הכל. התורה לא כותבת את זה כלום, מילה אחת והייתה אשל, אשל אכילה שתהיה לינה, חזק וברוך. למה? למה התורה לא מפרגנת על המעשה חסד? אומרים בעלי המוסר יסוד, חסד שאתה עושה בפרסיה, חסד שאתה עושה את זה בציבור, שכולם רואים, חסד שעשית ועשית פרסום הנס שעשית את החסד, זה לא שווה כלום. חזק וברוך, אולי יש לו איזה מצווה, אבל איבד את כל המומנט, איבד את כל הרעיון של גמילות חסדים. התורה לא מתלהבת. שאברהם אבינו פטור, שאברהם אבינו כחום היום ללא אנשים, לבד הולך ועושה ואף אחד לא רואה, הוא ושלושה מלאכים. זה חסד וחסד אמיתי. רבקה בפרשה שלנו עושה חסד במשקה גמלים, 50 ליטר, 50 ליטר ב-10 דקות גמל שותה. זה מדהים. ו10 גמלים, וגמלי אדוניו, ועוד 10 אנשים היו שם, והיא משקה ונותנת, והאיש משתעל לה. זה עצום, כן. ויבא יצחק את רבקה, והוא ראה, וינחם, במה הוא התנחם? הוא ראה שיש ברכה בישא, יש נר ויש ענן. למה הוא לא אמר, זאת אישה גומלת חסדים, שמעתי עליה, זה לא, לא, מזה הוא לא התלהב. למה? כי זה היה חסד בפרסום. חסד בפרסום? גורנישט. זה שום דבר. זה כלום. עד כדי כך. אספר לכם סיפור ששמעתי מהנכד של רבו שר אריאלי. הוא אומר, הוא שמע את זה כמובן מאמא שלו. רבו שר אריאלי שמע את זה מאמא שלו. לפני 80 שנה. היא הייתה גרה רבנית אריאלי. פה באזור שכונת עץ חיים, בשוק, שוק מחנה יהודה בירושלים. הייתה אישה אלמנה שכל בוקר, 7 בבוקר, 6-7 בבוקר, מוכרת רוגלח, עוגיות שהיא עושה, עוגות. והיא מדין חסד, הייתה שולחת את הבת שלה, הרבנית אריאלי, לקנות
מהאישה הזאת, לא משנה, תקני, לכי תקני, בעשרה, 20 שקלים, כמה שהיה אז גרושים, לא משנה, לכי תקני. והייתה הולכת וקונה. יום אחד היא חזרה הבת וקנתה. מיד אחרי שהרבנית אריאלי ישבה וטעמה, רצה ואמרה לבת שלה, רוצי, תקני את כל הסחורה שיש. תגידי שאני רוצה את כל הסחורה, כל מה שנשאר. בסדר? הלכה קנתה את כל הסחורה. הילדה היתומה, הילדה של האישה אלמנה, מגיעה הביתה, אומרת לה, מה מיהרת לבוא? אומרת, הרבנית אריאלי קנתה את כל הסחורה. כל הסחורה היא קנתה. אומרת לה, מצוין, יופי, וזה. ישבה לשתות קפה עם הוגה, עם ההוגה שהיא הכינה. והיא מרגישה שהיא שמה מלח, מלח במקום סוכר. רצה לרבנית אריאלי, בטעות יש מלח, אל תגישי את זה לאורחים, קנית הרבה, בטח יש שמחה. אומרת לה, אני טעמתי, וראיתי שיש מלח. רצתי לקנות את כל הסחורה, שלא יצא עלייך שם רע. שלא יגידו, את יודע, בשוק, תמכרי להם גרות עם מלח, השם ירחם, תוכלי לצאת משם. זה היה רעיון, זכתה רבנית אריאלי, כל בני הראשי ישיבות. אבל חסד בלי לדבר הרבה, חסד בצינה, חסד שגם אם היא לא הייתה שמה לב, אף אחד לא צריך לדעת. זה והצנע לכת עם אלוהיך, מה השם אלוהיך דורש ממך, אהבת חסד, איזה שמגיע בצניעות. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, שנלך בדרכי אבותינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. חבוד כבוד הרב. שזה שם באמת שלנו, נגיד, עושים מה שאני אומרת, אחת.